המשך. טלוויזיה, הנרות שלך למעלה על טלוויזיה. זה של דוד אדי. זה הנרות שהבאת לי. אז אתה בתוך מתקן. זה טנטן בתמונה. טנטן. זה פינת אוכל, יענו. קרר. זה המטבח. חמוד. הרשאי ששורגה עכשיו גמרתי, התחסם עליו קרם. זה המיקרוגל. ופה המקלחת, רגע לפני שהמקלחת, נראה לכם את הקיר של החמסות. זה הקיר של החמסות, ברור שאתם מכירים את אלה. ופה שירוקלחת. פה המקלחת. ברור שיש עציצים במקלחת. פה זה המקלחת עצמה. נפתח אותו שתראו. זה המקלחת. פה המראה. הלו. כל הרסים בשערות, אורדורנט, עניינים, איפור, מגבות. ויש פה עוד מראה אחד, אחרי הדלת. זה הכחול הזה של אימא, לא יודעת מה יש בו. בכלל לא בדקתי סיכות, עניינים, תליתי את זה פה שיהיה. היי, זה גורילה. זהו, זה הדירה. פה מהמקלחת רואים את כל הדירה. מטבח, סלון, חדר שינה. חמוד, קומפקטי. זה הפרחים, גבי קנתה לאימא. וורדים. רואים? לא אמיתי. פלסטיק. כמו שאימא אוהבת.